עזרתי אותך שלא תתקרב אליי. אני עובד במכולת. אז תשאיר את הדברים ותלך. כן, אני רק צריך שתחתמי לי כאן. רגע. את צריכה אולי עזרה עם הדברים? לא, לא צריך. פשוט אמרו לנו במכולת שחובה תמיד להציע. אף פעם לא שאלו אותי. להתראות. ואקונומיקה! מה? מה זה? לחולצה. אפשר להיכנס? למה? סתם. חשבתי... לא יודע. תוריד נעליים.
את תמיד עם גרביים גם בבית? מה, לא תציל לי לשתות משהו? כן, תהי זה בסדר? בטח, בסדר גמור. מה, את לא שותה? אני לא עצמה. נחמד לראות את הבית מבפנים. כן. כן, אבל את יודעת, חסר לך פה קצת האור. ככה מתאים לי. אפשר, נכון? מישהו אמר לך פעם שאת יפה? למה אתה שואל? סתם. מעניין אותי לדעת אם אני הראשון שאומר לך את זה. אז אתה אומר לי את זה או שאתה שואל לי? אני אומר, אלונה. אלונה, את מאוד יפה בעיניי. טוב, תעזור. הוא מיותר עכשיו. את מוצאת חן בעיניי. אתה הראשון שאומר לי את זה. אני לא יכול להסביר לך מה עובר עליי כשאני רואה אותך. ככה זה יותר יפה, לא? אל תיגע. מי זה, אבא שלך? אני לא רוצה לדבר על זה. לא, אני פשוט לא מצליח למצוא את הדמיון. אל תדבר. מה, אבל איפה הוא? מה? אוקיי, פשוט תלך. מה, אלונה? לא, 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 תלך. זה לא... אני לא... אל תיגע. עוף מפה. תעוף מפה. אני... אתה... ממש... גם את חסרה לי. אז למה? את כבר לא פותחת את החלון. זה לא פשוט. טוב, שנינו כאן. אתה באמצע עבודה. בואי איתי. לאן? סתם לטיול בפארק. אולי אחרי צהריים? ב-5 בספסל. בסדר. אני אחכה לך.
goes.